שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. האמת שכמעט ולא עלה סרטון היום לערוץ, פשוט לא היו לי רעיונות. וממש התבאסתי מזה. כן, זה קורה לפעמים. אבל אז פתאום עלה לי רעיון אתמול, וישר קמתי למטבח ורצתי להכין. היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים פיצה דונאטס. מתכון לדונאטס אמריקאי מקורי. לי זה הזכיר את עוגת שמונת הטעמים. תקשיבו שזה יצא פשוט היסטרי, וזה הזמן לקום ולהכין בעצמכם. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים פשוט, תמשיכו לצפות. בקערה נשים 2.5 כפיות שמרים יבשים, כף סוכר ורבע כוס מים, נערבב ונניח בצד כ-5 דקות. בקערת המיקסר נשים 0.5 קילו קמח, 0.5 כפית אבקת אפייה, 0.5 כוס סוכר ונתחיל בערבוב. נוסיף את השמרים שלנו, נוסיף 3/4 כוס חלב, 2 ביצים וחלמון ונמשיך לערבל. כשהבצק כמעט מתאחד נוסיף 50 גרם חמאה מומסת, אבל לא חמה מדי. לאחר 8 דקות לישה נוסיף כפית מלח ונמשיך לערבל עוד 2 דקות. הבצק יוצא דביק כמו שאתם רואים, וזה לגמרי לגמרי בסדר. נעביר לקערה מקומחת ונצפיח כשעה וחצי. לאחר שעה וחצי תראו איך הבצק שלי תפח, נוריד לו את האוויר ונתחיל בעבודה. אני מעבירה את הבצק למשטח מקומח ומחלקת אותו לחצי. נכין 2 פיצות ואז מהשאריות נכין עוד אחת. ניקח את הפיצה הראשונה ונתחיל לרדד. שימו לב לא לרדד מדי, אנחנו עדיין רוצים שיהיה עובי בבצק. אני קורצת עיגול מדויק בעזרת רינג בקוטר 22, אתם יכולים להשתמש גם בתבנית ולחתוך מסביב עם סכין. בעזרת גלגלת או סכין, אני חותכת למשולשים, ממש כמו פיצה רגילה. נעביר כל משולש לתבנית עם ריבועי נייר אפייה. נכסה במגבת וניתן להם לתפוח כשעה עד הכפלת הנפח. ניקח כל משולש ונעביר לשמן. השמן שלי על 160 מעלות, אם אין לכם מתחום תנסו על משולש אחד ותבדקו שהוא לא נשרף מבחוץ. ומבפנים הוא עדיין בצק. נוציא בזהירות את ניירות האפייה, לאחר 2 דקות נהפוך את הדונאט שלנו, תראו את הפס המושלם הזה, אפשר לראות אותו כבר עכשיו, ונתגן עוד 2 דקות גם מהצד השני. נוציא את הדונאטים שלנו על נייר סופג, ולאחר מכן נעביר לצלחת ההגשה. ועכשיו זה הזמן להתפרע, ממלאים באיזה ממרח שבא לכם, נוטלה, לוטוס, חמת בוטנים, ריבת חלב, ממש מה שאתם רוצים, יש גם אחלה ממרחים בחנויות שמתמחות באפייה. ונזגג מלמעלה או בגנש או בממרחים מומסים במיקרו, אני משאירה לכם מתכונים לגנשים בתיבת המידע. תלחצו על הכותרת של הסרטון, מתחת יש מתכון. וטאדאם! קבלו את היופי הזה! וכמובן אני אראה לכם איך זה נראה מבפנים. וואי וואי וואי, קבלו את האווריריות, קבלו כמה מילוי, אי מלא. טוב, אז עכשיו ראיתם את הנוטלה, וזה הריבת חלב עם השוקולד לבן וקוקוס. תראו את הפס המושלם הזה. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, תרשמו לי בתגובות מה חשבתם על הפיצה דונאטס, ושיהיה לכם חג שמח וטעים. ונעבור למבחן הטעימה. וואו, כמה שזה רך, מטורף. וואו.